הקורונה, ערב ישראל בצד מניעתי חסר תקדים, משרד החוץ מפרסם אזהרת מסע לצפון איטליה. יואב אבן כתבנו, אתה בחדר המצב. קורונה, נגיף קורונה, קורונה אותך שונא, סיני אחד הדביק כל העולם בזה. קורונה תלכי קורונה, קורונה אותך שונא, הלוואי יבוא חיסון כבר. ילדים, בואו מהר הביתה, זה מתחיל. מהר. עוד 10, חיובי. וייטרום, חיובי. מולה, שלילי. גולדנברג, שלילי. טרובינסקי, חיובי גבולי. פופר, חיובי. נוימן, שלילי. רוזנבאום, חיובי גבולי. קמינסקי, שלילי. קופל, שלילי. אשר אמר, המפנק. טננבאום, חיובי. קדוש, שלילי. קדוש, שלילי. קדוש, שלילי. וואלה, כמה קדוש יש ביישוב הזה? The resolution of the Dutch Committee for Palestine was adopted by 33 votes, 13 against, 10 abstained. לעלי זהב, ועד הנהלה, הרבה עובדים, טרללללה, קראו בגאון בוועדת הביטחון, תחזוקן בן טוב זה לא נכון, וגיל גלגול וגיל גלגל, והופ, זיאד עכשיו מובטל. לעלי זהב, ועד הנהלה, פחות עובד אחד, טרללללה, הוועד אז הצהיר, יש לי רעיון אדיר, בואו ונחליף מזכיר. וגיל גלגול וגיל גלגל, והופ, גם המזכיר מובטל. בעלי זהב המצב חצי יציב, שני עובדים ירדו מנטל התקציב, אמרה אז לאל עם שמץ של עצבות, פרשתי מריכוז תרבות. וגיל גלגול וגיל גלגל, והופ, גם אין תרבות בסל. בעלי זהב זה כבר לא נעים, הרב שץ נפצע, מצב על הפנים, אמרה ורוניקה לדימה בעלה, בוא נצא לפנסיה. וגיל גלגול וגיל גלגל, והופ, כבר אין עובדים בכלל. בעלי זהב, ועד הנהלה, ויורך הנפלא, טרללללה, הביטו לצדדים, ראה שאין עובדים, מיד פשט את המדים. כך אחרון נשאר היור, ואז כי באו את האור. ¿Podrías decir, por favor, cuántos días ha trabajado? De esa que me dieron cuando trabajé. ¿Pero cuántos días en total, más o menos? 7 años. 7. Dice, llego a la cocina, eran las 2:30 de la noche. Resida, ¿qué la has hecho? Allí ya está, jefe. Ya, pues acuéstate, que mañana a las 8 te llamo para que vayas a recoger las paelleras. Y me acuesto en ya para abrir el restaurante que era el arroz. Y me llama el cocinero. Risita, ¿qué? Ve por la paellera. Venga, que las 2 de la tarde ya están aquí. Miren, bañador. تعالك بالك على المنطقة هذه. في الأول هسه بعد الطريق اللي فتحوها عملوا تنظيف لكرفانات طبعا تصير مستوطنة في المنطقة، ولا عملوا
التنظيف. De 45 años, 7 A años. 7. Pues las chanclas. Todo despeinado porque no me dio tiempo nada ponerme las chanclas y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea. Jesús. Jesús. Había subido la marea y encontré una paella. Y la encontré porque estaba la paellera agarrada metida entre las piedras de Chipiona, del faro. Y cuando entro en el restaurante me ve el cocinero con una paellera y a ver la vende paellera. ¡Asómate, mira dónde llega el agua! Llegaba el agua hasta el restaurante. Había subido la marea. Jesús, hay que hacer ahora con los 2 sacos de arroz. ¡Ay, llama para Sevilla! ¡Llama a Sevilla que traigo un país! ¡Ay, Jesús, y yo con el bañador y con la paella! ¡Ay, cocinero! No vea, para Sevilla. Y al último, que cuando ya salió la bien de regla, estamos llorando los dos. Me cobró el tío la paella. Me cobró. Jesús. Jesús. אנחנו יוצאים היום לתפסה רצינית של בולדרים, בורות, עליות, ירידות. אנחנו סידרנו את ה4x4, את הג'יפ, הוא מוכן, זה ממש קשה, נדרוש מכם הרבה אומץ. לא כולם יחזרו. טוב חברים, סידור אחרון, הקנה פתוחה, המסלול קשוח, לא בטוח שכולם נחזור. אז יאללה, כולם לעל ג'יפ? יס! חיות! הלאה, הלאה.
מה שלומכם אנשים יקרים? היום אנחנו רוצים לשיר שיר מאוד מאוד מיוחד. שיר שבזמנים הקשים יכול לעזור לנו, לרומם אותנו. שיר עם הרבה אופטימיות, הרבה שמחה, הרבה אמונה, לדעת שבאמת באמת הכל הכל, אבל הכל, ממש הכל. הכל לטובה, הכל לטובה, הכל לטובה, גם אם נראה רע, הכל לטובה, כן, הכל לטובה, הכל לטובה, גם אם נראה רע, הכל לטובה. תהיה בשמחה, אני בשמחה, גם אם נראה רע, הכל לטובה, הכל לטובה, הכל לטובה, גם אם נראה רע, הכל לטובה. השם הוא אבא טוב והוא תמיד מתפאר בי, רואה בי רק את הנקודות הטובות, רואה שאני רוצה להיות טוב רק לא יוצא לי, חסרות לי כולה כמה תפילות. והשם הוא גם ראה את הרצון שהיה לי, כשניסיתי לא אמרתי נואש, רואה בביזיון שלי, במר שהרגשתי, איך התחלתי שוב כל יום מחדש. והשם יתברך תמיד אוהב אותי, ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך תמיד אוהב אותי, ותמיד יהיה לי רק טוב. ויהיה לי עוד יותר טוב, ועוד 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 יותר טוב, ותמיד יהיה לי רק טוב. שומע מרחם עליי ותמיד עונה לי, ואם עדיין לא ממשיך לחכות, מלא אותי בזה שאתה תמיד אוהבתי, תיתן לי כל יום מחדש מתנות, ותנהיג אותי ברחמים כאלו כמו שבעולם הזה נקרא רחמים, שיראו כולם שכן אתה שומע תפילות, ונחייך נהיה בריאים ונשיר. שהשם יתברך תמיד אוהב אותי, ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך תמיד אוהב אותי, ותמיד יהיה לי רק טוב. ויהיה לי עוד יותר טוב, ועוד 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 יותר טוב, ותמיד יהיה לי רק טוב. ותהיה לי פרנסה, תהיה לי עשירות, ורווקים ורווקות תהיה להם סיווג, תהיה גם רפואה שלמה ובריאות איתנה, חיים יפים מאושרים שנה אחרי שנה. השם יתברך תמיד אוהב אותי, ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך תמיד אוהב אותי, ותמיד יהיה לי רק טוב. ויהיה לי עוד יותר טוב, ועוד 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 יותר טוב, ותמיד יהיה לי רק